השטן הזה אומר את זה על כל אחד ואחד מאיתנו. תן לו ניסיון קטן, תראה איך הוא מתחיל פתאום לדבר דיבורים שונים לחלוטין. מי ישתבח שמו לעד, אוהב אותך בורא עולם, הכל שלך, הכל טוב, הכל טוב, הכל טוב. שוטר אחד שנותן לו דוח, הוא מתחיל להתפוצץ עליו. מקלל אותו, את אבא שלו, את אמא שלו, עד אדם הראשון הוא פותח עליו מי שברך. אבל איפה בורא עולם ג'ון? תקשיב טוב מה עושה הקדוש ברוך הוא. רוצה קלה טובה? השטן רוצה את החלק שלו. מה השטן רוצה? מבחן. מבחן. השטן אומר לקדוש ברוך הוא רוצה צדיקה כי הוא צדיק. אומר הקדוש ברוך הוא כן, הוא צדיק. בוא נבחן אותו. בואו נבחן אותו. קושי קטן, בואו נראה איך הוא ממשיך לבוא לשיעורים של הרב יגאל. אני אומר לכם, אחים יקרים שלי. וזה מה שאני יודע. עכשיו, מה אומר הקדוש ברוך הוא? הוא רוצה קלה צדיקה, ניתן לו מבחן, יעמוד במבחן, יקבל אותה. לא יעמוד במבחן, יפסיד אותה.